דגל לבן. רגע, רגע. לפני שאתם רצים למים, בדקתם הכל? ערכתם קרם הגנה כדי לא לחזור אדומים ומביכים? והילד שבונה ארמון ועל הדרך מעיף עליכם את כל החול בים, מספיק רחוק? המשענת של הכיסא היא מונחת בדיוק בזווית הנכונה, ככה שזה עופף לבול? ואם יש התראה בחוף? או, טוב שאני פה. במצב של התקהלות במקום פתוח, אין צורך לרוץ. יש לשכב במקום בו אתם נמצאים ולהגן על הראש באמצעות הידיים. אם אתם בקרבת מבנים מזכוכית, קודם יתרחקו ואחר כך תשכבו על הרצפה. זכרו, הנחיות פיקוד העורף מצילות חיים. יאללה, למה אתם מחכים? בואו למים.